לכל מי שיש אח קטן, בן דוד או ילד שביסודי, יודע מה זה טירוף הקאונטרים. לכל ילד ביסודי בשנה האחרונה הסתובב עם קאונטר, כזה מכשיר קטן שאפשר ללחוץ עליו ואז הקאונטר עולה. התחרות ברורה, בסוף היום לראות מי לחץ הכי הרבה פעמים ולמי יש את המספר הכי גבוה שמופיע. וזאת הזדמנות מעולה ללמוד איך מרמים במשחק הזה, תוך כדי שנלמד על אלקטרוניקה, מעגלים, ארדואינו וחומרה. למשל, בוא ננסה לזייף לחיצות. ככה נוכל לעקוף את שאר הילדים בכיתה ולנצח בסוף היום. אז הדבר הראשון שעושים זה כמובן לקחת מברג, לפתוח את האריזה. זה הפלסטיק הפנימי. מה שאפשר לראות פה זה דבר ראשון מסך LCD, ואתם רואים את הוורוד הזה, זה מוליך גומי. זה ממש LCD בצורה הכי פשוטה שלו. תכף נראה לאן הדבר הזה מתחבר. זה הכפתור המרכזי, זה מה שלוחצים עליו כדי לקדם את הקאונטר. ובתוך האריזה נמצא בעצם הלב של המכשיר. זה בעצם ה-PCB, Printed Circuit Board, למעשה מעגל אלקטרוני מודפס. זה המשטח הירוק הזה, שעליו ממש מולחמים כל הרכיבים האלקטרוניים. אז זה הצד האחורי של ה-PCB. אפשר לראות פה דבר ראשון שיש כאן שתי בטריות, כל בטריה היא 1.5 וולט. אפשר לראות ממש את ה-traces, את הקווים האלה, ואז לראות למה מחובר כל רכיב. והאמת שהצד הזה של ה-PCB הוא פחות מעניין, אני לא אתעכב עליו, כי בצד השני קורה כל הקסם. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה? אז כאן נמצא הצד באמת המעניין של ה-PCB. דבר ראשון אפשר לראות את שלושת הכפתורים. הכפתור הימני זה הכפתור של ה-LED. הוא בעצם, אם לוחצים עליו זה מדליק, יש פה איזושהי נורה קטנה בצבע כחול, זה מדליק אותה. ויש פה את הכפתור כמובן המרכזי שלנו, אתם רואים פה את המשטח מגע, שהוא בגדול זה שאחראי באמת על קידום הקאונטר, ואפשר לראות ממש את הטרייס יוצא ממנו, אתם רואים את הקו החשמלי, ואפשר לעקוב אחרי הטרייס ולראות שהוא נכנס לדבר השחור הזה. עכשיו, מה זה הדבר השחור הזה? זה למעשה, קוראים לו אפוקסי, באנגלית זה כזה black blob, משטח שחור שמסתיר את המוח המרכזי של הרכיב. אם אנחנו נבוא ואנחנו נשייף את הדבר הזה, אנחנו נראה שממש על ה-PCB, על הפלסטיק עצמו, מוטמע בעצם רכיב שנקרא ASIC, או בתרגום Application Specific Integrated Circuit, או בתרגום חופשי ממש רכיב מעגל שהוא עבור יישום ספציפי. מה הכוונה? זה ממש, אם אנחנו נוריד את הדבר הזה, אנחנו נראה ממש סיליקון קטנצ'יק, משהו בגודל כמה מילימטרס, שעליו ממש, אם אנחנו נעשה זום אין עם מיקרוסקופ, אנחנו ממש נראה שיש שם צ'יפ שלם עם מלא טרנזיסטורים ומלא לוגיקה שהיא בעצם הלב של המכשיר הזה. אפשר לראות שמהדבר השחור הזה בעצם יוצאים מלא טרייסים של כל הנקודות האלה, זה בעצם החיבורים ל-LCD שראינו מקודם. אפשר גם לראות שכל הכפתורים בסופו של דבר מתנגזים לפה. ממש אם נסיר את הדבר השחור הזה, אפשר לראות עם מיקרוסקופ מעגל שעליו ממש יש את כל הלוגיקה של הרכיב שלנו. המטרה שלנו זה לבוא ולהבין איך הדבר הזה עובד. אז באמת יש שתי גישות שחוקרים כזה צ'יפ או רכיב חומרה. שיטה ראשונה היא השיטה הקשה. זאת השיטה שאומרת ממש בוא ננסה לשייף או להסיר את הדבר השחור הזה. אגב, לשייף זה יהיה יחסית קל. פה באמת היצרנים של הדבר הזה ניסו לחסוך כמה שיותר בעלויות. כי כל הקאונטר הזה לא עולה הרבה כסף, אז ניסו לחסוך בעלויות. בדרך כלל צ'יפים באים באיזשהו מארז כזה שממנו הרבה יותר קשה לבוא ולראות את הלוגיקה של הרכיב. אז באמת דרך אחת, פשוט לבוא ולהסיר את זה, ותחת מיקרוסקופ אפשר לבוא ולנתח את כל המעגלים. זאת עבודה מאוד קשה, מאוד סזיפית. בוא נעצור ונעשה איזה שיעור היסטוריה קטן. אז יש את הצ'יפ הזה, שזה מעבד שנקרא 6502 של חברת מוס, שהוא בשנות ה-70 היה אחד הצ'יפים הכי פופולריים בעולם, והשתמשו בו במחשבים כמו למשל אפל 2, שזה המחשב שבנה את אפל.
או למשל בקומודור 64, שזה נחשב המחשב הכי פופולרי בכל הזמנים. ויש הרצאה מטורפת של חוקר בשם מיכאל סטייל, שמראה ממש איך פתחו את הרכיב הזה, ממש עם חומצה המיסו את הפקאג' של הצ'יפ, ועם תמונות ממיקרוסקופ ממש אפשר לראות את הרכיבים שלו, ואיך בצורה ידנית ממש לקחו מיפוי של כל הטרנזיסטורים וכל הנקודות חשמל שמופיעות פה, וממש חיכו את זה ועשו אמולטור ממש מגניב, שאפשר לבוא ולהריץ את האסמבלי שנועד למעבד הזה, וממש לראות איזה טרנזיסטור נדלק בכל פקודה. פרויקט מגניב לגמרי. זה תחום שנקרא סיליקון רוורס אנג'ינירינג, שהוא כמובן דורש המון ציוד, המון סבלנות, המון עבודה ידנית. אז אנחנו נבחר בדרך יותר פשוטה. הדרך שאנחנו נבחר זה בעצם מחקר בלק בוקס. זאת אומרת, אנחנו הולכים להתייחס לצ'יפ הזה כקופסה שחורה, אנחנו לא יודעים מה קורה בפנים, ואנחנו נטו הולכים לראות מה קורה בכניסות וביציאות ממנו. יפה. עכשיו, לפני שנמשיך, בואו נראה כמה דברים קטנים של תחום שנקרא, מה שאנחנו עושים עכשיו, שנקרא PCB Reverse Engineering, שלמעשה לקחת PCB ועכשיו להבין אותו, לראות נקודות חשמל, כמה וולט עובר בכל נקודה, לנתח זרמים. אז שאלה ראשונה אליכם, יש פה את הלד הזה, וממש רואים שהטרייס שמחובר ללד הזה, הוא לא מחובר לרכיב. אז כאילו, אתם רואים, הוא נעצר פה. אז איך בעצם הוא מקבל זרם, איך הוא ידלק? אז התשובה לזה, ב-PCB זה נקרא VIA. למעשה, אין פה מקום לחבר את הצ'יפ הזה ללד. אז מה עשו? חיברו אותו דרך השכבה השנייה. אם אתם תראו, פה יש רגל שיוצאת מהרכיב שלנו, וכאן יש לה את העיגול הזה, אתם רואים? כנ"ל לגבי פה, יש את הרגל, את הטרייס שיוצא מהלד, ויש לו נקודה כאן. למעשה הנקודות האלה אומרות, זה מה שנקרא VIA, שזה מחובר מהצד השני. אז אם אנחנו שנייה נסתכל על זה מהצד השני, אנחנו נראה פה שיש את החיבור בין הלד לבין הצ'יפ הקטן שלנו. אוקיי. בואו נתמקד. אז אנחנו בעצם אמרנו שאנחנו רוצים לזייף לחיצות. במקום עכשיו לבוא ולהקיש ידני, אנחנו רוצים איכשהו לעשות אוטומציה לפעולה הזאת של הקלקה, שאנחנו בעצם נעלה כמה שיותר מהר בקאונטר. אגב, באותה מידה גם יכולנו אולי לרמות פה ב-LCD קונקטורס ולהציג מה שאנחנו רוצים ישר ל-LCD, כן? אבל בואו נתמקד בלזייף לחיצות. אז אפשר ממש לראות את הטרייס יוצא פה מהכפתור של הקאונטר. נכון, ראינו אותו, וממש הוא נכנס לצ'יפ. מגניב. עכשיו, אם נסתכל טוב על הטרייס הזה, יש את הנקודה הזאת. שזאת נקודה שהיא חשופה לנו, ממש כאילו נוכל לבוא ולדגום פה את הטרייס הזה. ולראות נגיד איך הוא בהשוואה נגיד לאדמה, לגראונד. שאפשר למצוא את הגראונד פה, בהדק השלילי של הבטריה. אז אפשר לראות באמת שלקחתי את הנקודות שאמרנו, גם את הטרייס שיוצא מהכפתור וגם את הגראונד, וחיברתי אותם. האמת שלא היה צריך להלחים, שזה מאוד מאוד נחמד. ואפשר לראות שהם מחוברים לרכיב שנקרא אוסילוסקופ. אוסילוסקופ בעצם בא ומציג לנו את המתח כפונקציה של הזמן. זה אומנם אוסילוסקופ פשוט, אבל הוא ממש יראה לנו מה קורה פה מתחת למכסה המנוע. אפשר לראות שבאמת המתח הוא קבוע על 2.2 וולט. מגניב. אז בואו ניקח את המכשיר שלנו ונלחץ על הכפתור. אתם רואים מה קורה כשאני לוחץ על הכפתור? המתח יורד לאזור ה-0.3 וולט. אז אנחנו לומדים פה בעצם שלחיצה על הכפתור בעצם מקצר את המעגל בנקודה הזאת. זה אומר שכשלוחצים על הכפתור, המתח פה נהיה נמוך, ואז כאילו נשלח פה לצ'יפ הקטן שלנו, נשלח 0 לוגי. וכשהכפתור לא לחוץ, נשלח 1 לוגי. זה אומר שכדי לזייף לחיצות, אנחנו צריכים לגרום לזה
שממש יהיה חיבור ישיר בין הנקודה הזאת לבין הגראונד שלנו. אז יאללה, בוא נעשה את זה. אז זה הזמן לדבר על כמה דברים מאוד חשובים. הדבר הראשון, רכיב אולי אחד האהובים עליי שנקרא ארדואינו אונו. ארדואינו אונו זה מיקרו בקר, אפשר לראות אותו פה. בעצם מה שאנחנו רואים זה לוח פיתוח של ארדואינו אונו, שממש כל הפינים שלו חשופים לנו. מה זה כל הפינים האלה? זה נקרא GPIO, זה General Purpose Input Output. זה אומר כל מיני רגליים כאלה שאנחנו יכולים לחבר לרכיבי חומרה כמו חיישנים, כמו לדים וכדומה, וככה בעזרת קוד שתכף נראה את זה שאנחנו יכולים לכתוב על המיקרו בקר הזה, אפשר בעצם לשלוט ברכיבי חומרה, לקבל מהם מידע, להעביר אליהם מידע, תכף נראה איך הכל קורה. הדבר השני, זה אולי הרכיב הכי חשוב בתעשיית האלקטרוניקה היום, טרנזיסטור, וספציפית טרנזיסטור מסוג NPN, שמה שאנחנו הולכים לעשות איתו זה דבר כזה. את רגל C שלו אנחנו הולכים לחבר בעצם לטרייס שמוביל מהכפתור. את רגל E שלו אנחנו הולכים לחבר לגראונד. ואז את רגל B אנחנו הולכים לחבר לארדואינו. עכשיו, כשהארדואינו שאנחנו שולטים עליו מבחינה תוכנתית ייתן אחד לוגי, בעצם C ו-B יהיו מחוברים. ואז למעשה אנחנו מדמים לחיצות על הכפתור. שהארדואינו ייתן 0 לוגי, אז למעשה זה מנותקים וזה אומר שאין לחיצה. יש רק בעיה אחת, הטרנזיסטור הזה דורש בכניסה שלו ב-B, שזה מה שקובע בעצם על מתי הוא נכנס לפעולה של מתג, כמו שראינו, הוא דורש פה סדר גודל של בין 1 ל-5 מילי אמפרס, והארדואינו שלנו מוציא מתח של 5 וולט מהפינים שלו. אז מה שאפשר לעשות זה להשתמש בחוק אום. חוק אום, אחד החוקים הכי חשובים באלקטרוניקה, אומר שמתח שווה לזרם כפול התנגדות. ולמעשה אנחנו רוצים לחבר את הארדואינו לרגל B של הטרנזיסטור עם נגד, שלמעשה עם הנגד הזה נוכל בדיוק לשלוט על ההתנגדות. אז אמרנו, יוצא לנו 5 וולט מהארדואינו, אנחנו רוצים סדר גודל של 2 מילי אמפרס, נכון? בואו נבקש ממנו לחשב. הוא אומר לנו, תשתמש בנגד של 2500 אום, או 2.5 קילו אום. לי יש נגד של 2 קילו אום, וזה יעשה את העבודה. אז זה הקוד של הארדואינו. אפשר לראות שבכל קוד של ארדואינו יש 2 פונקציות שהן הליבה. יש פונקציה אחת שנקרא Setup, שהקוד פה ירוץ ממש בעלייה, שנדליק ממש את הארדואינו שלנו, והפונקציה לופ, שהיא למעשה תרוץ כל פעם מחדש, כל פעם הלוגיקה הזאת תקרא שוב ושוב ושוב ושוב. בהתחלה בסטאפ אנחנו אומרים שאנחנו הולכים להשתמש בפין מספר 2, ברגל מספר 2, כאוטפוט. למעשה אנחנו נשדר אותות מרגל מספר 2 לכיוון הטרנזיסטור שלנו. בהתחלה נשים אותו כלואו, שזה למעשה אומר שאנחנו עוד לא לוחצים. ואז בלופ כל פעם נשים אותו I, נעשה פה איזשהו דיליי קטן של 20 מיליסקנדס, ואז נדליק שוב פעם, נשים אותו כלואו. זאת אומרת אנחנו לוחצים, מפסיקים, ואז הלופ הזה יקרה שוב פעם. לוחצים, מפסיקים, לוחצים, מפסיקים, וחוזר חלילה. ואפשר לראות שזאת התוצאה הסופית. אז באמת לקחתי פה מהטרייס שמוביל מהכפתור ומהגראונד, וחיברתי אותם לטרנזיסטור. והרגל B של הטרנזיסטור מובילה לארדואינו, לפין מספר 2. אז את התוצאות ראינו, ונתראה בסרטון הבא שיהיה אפילו יותר מטורף מהסרטון הזה.